Erev Tov, Yesh Rashi, beParshatenu Parshat Vayakel, ala pasuk bePerek Lamed Hei pasuk Chav Zayin, vaHanesiim heviu et Avnei Hashoam veet Avnei Hamiluim leifot veLakoshem. Ukshereim bChumash reim shaHamila vaHanesiim chasera Yud, lChura yaTzarich laAmar vaHanesiim im Yud. Nosi zare nun sin yud aleph, aval kotev hanesiim. Hey nun sin aleph mem beliyud shanesiim nesiyei bnei Yisrael eviu. L'nedavat hamishkan avnei milu shoham v'avnei miluim leifot v'lachosh. Rashi masbir madua katuv hamila v'hanesiim beliyud. Is Rashi matik min ibnosin. Omar ibnosin. Amar ibn Natan, Mara u anesiim leitnadev b'chanukat ha-mizbeach t'chila, u'bemelechet ha-mishkan lo hitnadvu b'tchila, madua b'chanukat ha-mizbeach b'parshat Naso, hem hitnadvu rishonim, aval po hem nadvu rak l'besof, l'achrei kol shar ha-yehudim, k'kach amru nesiim, yitnadvu tzibur ma'sham hitnadvim, u'ma'sham echasrin amru ma'shlim minato. כיוון שהשלימו ציבור את הכל שנאמר והמלאכה הייתה דיים, אמרו נשיאים מה עלינו לעשות, הביאו את אבני השוהם. לכך התנדבו בחנוכת המזבח תחילה, כלומר, הפוטנט שהם עשו, שאמרו שהציבור יתנדב מה שהם יתנדבו, מה שהם מחסירים, אנחנו נשלים לא עבד, כי בפועל הציבור הביא את הכל, לכן בחנוכת המזבח למדו לכך, והם התנדבו לחנוכת המזבח תחילה. ולפי שנתעצלו מתחילה, נחסרה אות משמם והנשיאים כסיב, אומר רש. כיוון שהייתה כאן מידה של עצלות, שהתבטא בזה שלא רצו לנדב בתחילה, אלא המתינו עד לבסוף, ולכן לא נשאר להם שום דבר. לכן הפסוק מרמז את מידת העצלות, על ידי זה שהפסוק, מחסר את השם שלהם שכתוב הנשיאים בליות. על פי הידוע שכל דבר בתורה הוא בתכלית הדיוק, מובן שזה שהתורה מחסירה אות יוד מהמילה והנשיאים זה לא סתם עניין טכני. רוצים להחסיר אות, אז איזה אות נחסיר? נחסיר אות יוד. אלא זה בדיוק. שמאיזה סיבה שתהיה התורה חושבת שזקוקים להפקיע מהשם הנשיאים את אות יוד. ותיימה בוי, מהו אתה, מדוע דווקא אות יוד? מהו השייכות של עניין העצלות עם זה שמחסירים אות יוד מהשם שלהם? אז הערב נגיש בפניכם נקודה אחת, ובאמת זה נקודה אחת מביאור שלם וארוך, של הרבה ברשי זה שדיבר בהתוודות של שבת פרשת ויקל פקודי תופשין חבוב, חלקה נתפס בלקוטי שיחות חלק תזיין בהפרשה שלנו, ובאמת זה שיחה ארוכה ומקיפה על כל הרשי עם הרבה פרטים וכמה נקודות ושאלות יסודיות, אבל הערב נתעכב רק על נקודה אחת של אותה שיחה, שהוא מסביר השייכות של ההצלות של הנשיאים לאות יוד, בהקדם לבאר סיבת הדברים שרשי מצא את זה לצורך לצטט את השם רב נוסן ברשי זה. שרי בכלל ידוע הכלל שרשי ברוב הפעמים לא מצטט את שם בעל המיימר שממנו קיבל את הפשט או המדרש. וסיבת הדברים היא לא בגלל שרשי רוצה לקמץ במילים, אלא גם העיקר הוא שתפקידו של רשי זה להעניק להיהודי פירוש על פשטות המקרא לפי פשוטו של מקרא. פירוש שהולך ישר פסוק לאחרי פסוק לפי פשט. אין עניינו של רשי להביא מדרשי חזל סתם, ולכן אין גם עניינו של רשי לצטט את מקור המדרשים. וכשהוא כן מצטט,
הוא עושה את זה רק כי זה מוכרח להוסיף איזה ביור בתוכן המדובר. הרי רואים את זה בפרשתנו גופה. בהתחלת הפרשה, לא יסברו איש בכל משפסיכם ביום השבס. רש"י מביא המחלוקת, עם הבערה לחלק, ללב יוצאת או לחלק יוצאת, זוהי מחלוקת בגמרא בין רב נוסן ורב יוסי. רש"י גם היה יכול לכתוב שם רב נוסן נאמר. לא, הוא לא מצטט רב נוסן, מדוע? כי זה לא נגיע לתפקידו של רש"י. נגיע לתפקידו של רש"י להסביר מדוע התורה בחרה להתעכב על איסור הבערה, ולא על שאר המלאכות של שבת. זה שרב נתן אמר את זה, רב יוסי אמר את זה, לא נגיע. פה רש"י מדייק דווקא להגיד אומר רב נוסן, מדוע? הרב מסביר שעל ידי זה שהוא מביא את השם רב נתן, רב נוסן, הוא מתרץ שאלה. והיא, הנשיאים, אומר הרב, חשבו לעצמם שהם לא צריכים להתנדב בתחילה. מדוע הם לא צריכים להתנדב בתחילה? בהקדם, שמפשטות לשון רש"י נראה שהשאלה שלו היא לא מדוע הם התנדבו פה לבסוף ובחנוכת המזבח בתחילה. כי אם ככה היה, כי אם זו הייתה שאלתו, הסגנון שלו היה צריך להיות הפוך. הוא היה צריך להגיד, אומר רב נוסן, מה ראו הנשיאים להתנדב בחנוכת, במלאכת המשכן לבסוף? הרי ראים בחנוכת המזבח שהתנדבו בתחילה. אבל רש"י לא כותב את זה. רש"י כותב, אומר רב נוסן, מה ראו הנשיאים להתנדב בחנוכת המזבח תחילה? ובמלאכת המשכן לא התנדבו בתחילה. משמע מהסגנון שלו שהשאלה היא לא מדוע הם בחרו פה להתנדב בסוף, אלא מדוע הם בחרו שם להתנדב בתחילה. כך נראה מסגנון הלשונו. מה ראו נשיאים להתנדב בחנוכת המזבח תחילה? היה צריך לכתוב להיפך. אומר רב נוסן, מה ראו נשיאים, מדוע התנדבו רק לבסוף? ובפרט ששם התנדבו תחילה, אבל מהסגנון של רש"י משמע שהשאלה היא בעצם מדוע פה, לא מדוע פה הם בחרו להתנדב בסוף, מדוע שמה התנדבו בתחילה. איזה שאלה זו, מדוע הם התנדבו בתחילה? כי הם נשיאים. איזה מין שאלה זו, מדוע הם התנדבו בתחילה? אז על זה מסביר רש"י. כך אמרו נשיאים, יתנדבו ציבור מה שמתנדבים, ומה שמחסנים אנו משלמים אותו. שכוונת הדברים כפי שהרב מסביר את רש"י הוא, שתפקיד של נשיא לכל ראש הוא לדאוג לבני עמו, ולדאוג לצרכיהם הגשמים ולצרכיהם הרוחים. ובהקדם מה שכבר מצינו אפילו בנגיע למשה רבנו בפרשת יתרו, שרש"י אומר בפרשת יתרו, פרק י"ט פסוק ד', וירד משה מן ההר אל העם, מה אומר רש"י? מלמד שלא היה משה פונה לעסוקו, אלא מן ההר אל העם. לכו ראיני מובן, מה כמשמע לו? הפסוק צריך להגיד לנו, וירד משה מן ההר אל העם, מלמד שלא היה פונה לעסוקו. האם זה חידוש שמשה מיד מסר את השליחות של הקדוש ברוך הוא אל עם ישראל, והוא לא הלך לפנות לעסקים פרטים שלו? מה כמשמע לו? מה היינו חושבים שמשה רבנו יעשה? ירד מן ההר, יש לו שליחות מהקדוש ברוך הוא להכין את עם ישראל למעמד הנשגב ונורא של מתן תורה, ומה הוא יעשה? הוא ילך לעשות עסקים שלו. והפסוק צריך להגיד, וירד משה מן ההר אל העם, מלמד שלא יהיה פנה לעסוק. מה כמשמע לו? יש לו שליחות מהקדוש ברוך הוא, ודאי ימלא את שליחותו. החידוש הוא, אומר הרב רש"י, הכוונה ברש"י זה אחר. לא יפנה לעסוק, אין הכוונה לצרכי הגוף. הכוונה הוא לעסקים בעניין זה גופה, להכין את עצמו למתנתרה. הוא הרי גם יהודי. והוא לא רק יהודי, הוא מישה, שמישה יקבל תרם מסינה, ודאי צריך להכין את עצמו למתנתרה. וירד מישה מנהר, יש סולקדאיתך, שילך לעסקיו, להכין את עצמו לקבלת התורה, לעסקים רוחנים שלו, לקיים את השליחות ביחס לעצמו. על זה אומר רש"י לא, כיוון שהוא נשיא ישראל,
is הדבר הראשון שהוא מתחשב בזה, זה לא הצלחים שלו, אפילו לא השליחות שלו, הקדוש ברוך הוא, כפי שזה שייך ומשתקף בחייו, אלא התפקיד הראשוני והעיקרי שלו זה לדאוג, בשביל עם ישראל להכין את עצמם, בשביל מה שהם צריכים להיות מוכנים, ורק לאחרי זה הוא יכול לחשוב על העסקים הרוחנים בינו לקדוש ברוך הוא, אפילו בנגיע מתנתר. מזה למדו גם הנשיאים, שכשמגיע לשליחות של הקדוש ברוך הוא ועשו למקדש ושכנתי בסייכם, מי ויקל מישה אז כל הדס בני ישראל, מה הדבר הראשון שהנשיאים עשו? הם לא הלכו לבית שלהם כדי לנדב מיד למשכן, הגם שזו מצווה גדולה וענקית, אלא התפקיד הראשון שלהם זה ללך ולעורר ולעזור, וליצור מוטיבציה והתעוררות והתלהבות ולעד, אצל כל בני ישראל האנושים והאנושים, וכתוב באובס דרב נוסן שגם עטף התנדבו למלאכת המשכן. הצוף נספניך, רק התשובה מבאר בהתחלת פרשתנו, כתוב היקל מישה, את כל הדת בני ישראל, אומר רק התשובה, כי האובס דרב נוסן כתוב שגם עטף התנדבו למדובס המשכן. איז הנשיאים הלכו לעורר, ולהליב את נדיבי לב של עם ישראל לנדב לבנות את המשכן, לחפר על חטא העגל, ולבנות משכן ומקדש לשמו בדרך ועשו לי מקדש ושכנתי בשכם. ולכן הדבר הטבעי בשביל הנשיאים זה לא לנדב בתחילה, זה לנדב בסוף, זה לא לחשוב על עצמם, זה לחשוב על עם ישראל. וזה שואל רשי, מה ראו בחנוכס המזבח לעשות את זה בתחילה? ופה לעשות את זה בסוף. שהקושיה הזו פה, היא לא קושיה להתארץ. היהודי לומד חומש, הבן חומש לומד חומש, ושאל מדוע הנשיאים מנדבים לו בסוף. אז רשי אומר, אני אגיד לך קושיה, ומהקושיה הזו תקבל התירוץ שלך. הקושיה היא מדוע בחנוכת המזבח תחילה. והסיבה היא כי פה עשו את זה לבסוף, כי כך זה על פי דרך הטבע של נשיאים, ולכן זה מתארץ מדוע זה לבסוף. השאלה היא מדוע בחנוכת המזבח בתחילה. ועל זה היא התשובה שפתאום הם ראו שהשלימו ציבור את הכל. המלאכה הייתה דיים. ופה הם שאלו לעצמם שאלה, איך זה שהידי זה שאנחנו מלאנו את התפקיד שלנו, להיות מנהיגים בשביל בני ישראל, לא נשאר לנו דבר וחצי דבר לעשות בשביל מלאכת המשכן. נו בעצם יש כאן שאלה אחרת, שהוא דן על זה בעריכות בהשיחה לחורם, מה פירוש לא נשאר, הרי היו אבני השואם, איזה רבי מתרץ שהיהודים נתנו גם הכסף כדי לקנות אבני שואם. איזה אפילו אם הנשיאים לא היו מביאים את אבני השואם ואבני המילואים, כבר היה למשה רבנו לכך מלב את הכסף כדי לקנות מהאומות מסביב תגרי האומות אבני שואם ואבני מילואים. ומאלו הנשיאים שאלו לעצמם איך זה שאנחנו מילאנו את תפקידנו ושליחותנו ובכל זאת נוצר חיסרון זה שאנחנו לא יכולים להרגיש שאנחנו משחקים תפקיד מרכזי וחלק בלתי נפרד מבניין המשכן. כל המשכן זה בסדר, מסתדר, בלעדינו איך זה. ומזה הבינו שבהתכונת המנהיגות שלהם נתערבה מידת העצלות. והעצלות הצדיקה את עצמה על ידי מסווה. והמסווה הייתה אנחנו נשיאים. כלומר, החשבון שנשיא צריך לדאוג תחילה בשביל העם זה חשבון צודק. אבל בתת הכרה הייתה פה עצלות. אבל העצלות לא גילתה את עצמה. ואמרה להם, תשמעו, חביבי, אנחנו עצלים, אתם עצלנים, בוא נשכח לנדבת המשכן. העצלות כיסתה את עצמה יפה. במסווה של מנהיגות, במסווה של קדושה, מה נדאג לעצמנו? אנחנו צריכים לדבר על העם, אנחנו צריכים לסדר שיהיה בלגן, שיהיה התלהבות, שתהיה התעוררות, אנחנו צריכים ללך
לאסוף את הכסף, את הזוב, את המחושס, והציישיתם, ותחילת והרגומם, ותלעשוני ושש ואיזם, אנחנו צריכים להנהיג את הקהל, לעשות דרשות, לעשות כינוסים, לעשות אסיפות, לעורר התלהבות שכולם יתנדבו למלאכת המשכן. אומר רש"י, אבל בזה הייתה תמונה מידת האצל. וכשראו שהקדוש ברוך הוא סיבב שלהם לא יהיה חלק, שווה בשווה עם שאר היהודים בנדבת המשכן, הם הבינו את זה שהייתה פה עצמת. והם רצו לתקן את זה, ולקח בחנוכת המזבח התנדבו תחילה. וכפי שהרבי מסביר עוד כמה פרטים בדבר שאין כאן המקום להעריך עליהם מצד קיצור הזמן, בלקוטי שיחות שם בחלק תזיין ויקר. אבל פה נשאלת השאלה, והשאלה היא, איך אפשר להגיד שאצל הנשיאים הייתה חסידה השתתפות בנדבת המשכן של כל ישראל, כיוון שהנדבה שלהם לא הייתה דבר המוכרח לכאורה, כיוון שהם אלה שזרזו את המביאים למלאכת המשכן, כיוון הם אלה שיצרו התעוררות, ויצרו מוטיבציה ששאר היהודים יתנדבו למלאכת המשכן, אז הרי כל הנדבות באו על ידי כוחם, על ידי זירוזם, על ידי דברי התעוררות שלהם. אז מדוע לא אומרים שהם גם בנו את המשכן, כי היהודים היו רק נציגים שלהם, כי הם עוררו אותם. על זה אומר רש"י עומר בנוסל, שמקור המאמר הזה בעל המאמר הוא בנוסל. מהדינים הכי מפורסמים של רב נוסן, וזה דין שנקרא על שמו, הוא שיבוד את רב נוסן. מה זה שיבוד את רב נוסן? אז מבואר בגמרא בקידושין דף תסבוב, או במקומות הרבה בש"ס, כשראובן חייב $10,000 לשמעון, ושמעון חייב $10,000 ללוי, אומר רב נוסן, מוציאים מזה ונוסנו מזה. מוציאים $10,000 מראובן, ונותנים את זה לא לשמעון, נותנים את זה ללוי. כיוון ששמעון חייב גם $10,000 ללוי, אז גם שראובן לא חייב כלום ללוי, מניין שמוציאים מזה ונותנים לזה, ורב נוסן מכריח את המקור, ונוסן אשר אשם לו. מה החידוש של שיבוד את רב נוסן? אז מסביר הקצוי שחשן, הקצות, בחשן משפט בסימן פי ווב, הוא מסביר החידוש של שיבוד את רב נוסן כך. לכאורה, ההתחייבות של ראובן ללוי, הרי נוצר במלואו על ידי שמעון. ראובן לא מכיר את לוי, לוי לא מכיר את ראובן. ראובן אומר, אני לא לוויתי $10,000 מלוי, אני לא מכיר מי זה לוי, אני מכיר את שמעון. אתה רוצה להוציא ממני $10,000, תתן את זה לשמעון. מה השייכות שלי ללוי? השייכות היחידה והבלעדית שיש מראובן ללוי זה הידי שמעון. כיוון שראובן שי חייב $10,000 לשמעון, ושמעון חייב $10,000 ללוי, ומילא אומרים, תמורת זה שהכסף ילך מראובן לשמעון, יש אפשריות לקחת הכסף מראובן להעביר את זה ישיר ללוי. אז למרות שהשייכות הזו נוצרת לגמרי הידי שמעון, אז החידוש של שיבוד את רב נוסן היא ככה, שלאחרי זה שהשייכות הזו כבר נוצרת, אז השיבוד נעשה ישר בין ראובן ולוי, כאילו שאף פעם לא היה פה שמעון. הגם שמלכתחילה מוכרח להכניס שמעון באפוזל, בלי שמעון אין התחייבות מראובן ללוי, כי ההתחייבות של ראובן זה רק לשמעון, ושמעון הוא זה שחייב ללוי, אבל לאחרי זה שנוצרת שייכות בין ראובן ללוי על ידי שמעון, אז יש חלות של שיבוד מראובן ללוי ישר, בלי שמעון, כאילו ששמעון אף פעם לא היה באמצע. וזה היה החידוש של שיבוד את רב נוסן. אומר הרבי, זה מרמז רש"י בזה שכסף עומר רב נוסן. הנשיאים יכולים לטעון, מה? כל היהודים האלה, מדוע הם מנדבים למלאכת המשכן? בגללנו, אנחנו הם המוצאים שיצרו את ההתעניינות של עם היהודי להעניק מכסף שלהם לקדוש ברוך הוא לבנות המשכן.
הרי כל הנדבה נוצרה על ידי הזירוז, על ידי ההתעוררות של הנשיא. אבל, אומר רש"י, כשהיהודים מצייתים להנשיא ומנדבים למשכן, זה בבחינס מוציאים מזה ונותנים לזה. מוציאים מהמנדבים ונותנים לזה לקדוש ברוך הוא, זה שייכות והתקשרות באופן ישר בין היהודים והקדוש ברוך הוא, כאילו שהנשיאים לא היה להם שום מגה או מסה. הגם שהם כמו שמן הממוצעים בין אובן ולוי, היהודים אף פעם לא היו נותנים כסף בלאדם, אבל מה שהנשיאים הם עושים, הם רק מגלים את השייכות בין היהודי והקדוש ברוך הוא, מציעים מזה ונעשתים לזה. זה נתינה ישירה בלי ממוצעים, יהודי נותן ישיר לקדוש ברוך הוא. הוא עבד את הקדוש ברוך הוא ישיר בלי שום ממוצע. ועל פי זה אומר הרב, אפשר להגיד, שמה שהנשיאים חשבו זה הרבה יותר. הנשיאים חשבו שלא חשוב כל כך להם ללך ולהזדרז ולהביא את הנדבה שלהם עצמם למשכן, כי הם חשבו לעצמם, כשהמשכן נבנה על ידי נדבתם של בני ישראל, שמנדבים בגלל הדרשות וההתעוררות והמוטיבציה שלנו, זה השתתפנו במלאכת המשכן. הרי כל הנתינה שלהם זה בתור שלוחים שלנו, בתור נציגים שלנו. הם ההתפשטות שלנו, הם לא היו עושים שום דבר בלעדינו. ומילא כשהם נותנים כסף, אנחנו נתנו את הכסף. כשהם מנדבים כסף, אנחנו נדבנו את הכסף. אבל כשהם ראו עוד הפעם דבר פלא, השלימו ציבור את הכל, ולא היה להם שום חלק בנדבת המשכן. אז פה הם הבינו שהייתה דבר שלילי, הייתה פה מידת העצלות. רק שמידת העצלות כיסתה את עצמה בלבושים נעים ויפים, טענה, אנחנו מנהיגים, אין לנו זמן לעצמנו, אנחנו צריכים לדאוג בשבילם. מידת העצלות הסתירה את עצמה בהנימוק, הם הנציגים שלנו, זה כמו שאנחנו מנדבים את עצמנו, ולכן בחנוכת המזבח, באמת התנדבו תחילה. כי זה היה אבן הבוחן. הרב אמר אז בהתוודות, כל דבר יש אבן הבוחן, הרי הבן אדם מאוד מסובך, יש הכרה, יש תת הכרה, יש תת הכרה, ויש תת הכרה, עומק לפני מי עומק, איך כתוב בזויר, מויך לפני ממויך, דו מויך לדו, דו קליפי ידו, יש מדרגה, לגבי מדרגה, על מדרגה, שכבות הרבה בכל עניין ועניין. בהכרה, הם היו מנהיגים, בתת הכרה, הם היו עצלנים. צריך אבן הבוחן בחיים. מה היה אבן הבוחן שלהם? אבן הבוחן שלהם היה, שדוגרי, המשכן נבנה בלאדם. לא היה להם חלק שווה בשווה עם שי ישראל, כי אפילו בלי הנדבר שלהם, של אבני שויים ואבני מילויים, היה כל המשכן נבנה במילו תפארתו ועדרו, כי היהודים גם נתנו את הכסף לקנות אבני שויים ואבני מילויים גם בלי הנשיאים. התרומה שלהם הייתה רק שהם נתנו את האבני שויים עצמם, שלא היו צריכים לקנות אותם. אבל אי אפשר לדמות את זה, להנדבה של שאר בני ישראל, שבלי זה לא היה נבנה משכן. הנדבה שלהם הייתה מוכרחת. הנדבה שלהם לא הייתה מוכרחת. ולפי זה נבין, מעניין הרב אז בהשיחה, אמר שהביור הזה יהיה טעים יותר, יהיה יותר גשמק עם הסיפור שסיפר אדמור הרייץ בשיחת פסח תופשן גימול על הרב הקודש רב נוחם בצ'רנובל מתלמידי הבעל שם טוב והמגיד ממזריץ'. זה סיפור די ידוע של רב נוחם צ'רנובלר. הגיע פעם גביר ונתן לו סכום ענקי של כסף. סכום ענקי של כסף. ורב נוחם התחיל להתבונן
מה לעשות עם הכסף הזה? הסברה הראשונה שלו הייתה, שלפני הגביר הזה באותו יום, הגיע אליו יהודי, קפצן, עני, שהיה צריך כסף למחיית בני ביתו. היה צריך כסף לשידוך בשביל בנותיו. היה צריך כסף בשביל ללמד תורה לילדים שלו. היה צריך כסף בשביל בריאות אחד בבני המשפחה שלו. והיהודי הזה, העני שלו, העני, אמר לרב נחם הסכום שהיה זקוק לזה. וזה היה בדיוק הסכום שהגביר הזה הביא. אז רב נחם חשב מיד, זה בהשכוח הקדוש ברוך הוא הזמין. מלמיילה ליהודי הזה, הסכום שהוא צריך, אז אני צריך לקחת את הסכום הזה, ולתן מיד ליהודי הזה. אחר כך, עלתה מחשבה אחרת במחו. לא. הרי לא מתאים לקח סכום ענקי, אגדי כל כך, לתן את זה ליהודי אחד, שלא יהיו לו שום דאגות. הרי בסכום זה אני יכול לפרנס ולהחיות 6 משפחות, נכון, אף אחד לא יהיה בתכלית הרחבה, אבל 6 משפחות לא ירבו ללך. וחשב, וגם הרבנית שלי, גם רב נחם היה עני, עני מרוד. גם לרבנית שלי גם טובעת קצת כסף. אני יכול לפרנס גם המשפחה שלנו, לא גרם משם משפחות יהודיות. זו הייתה מחשבה שנייה, ולא ידע, לא ידע מה לעשות. אחר כך חשב לעצמו, איך אני יודע איזה מחשבה מגיע מהיצע טוב, ואיזה מחשבה מגיע מהיצע הרע. והוא החליט שהמחשבה השנייה, לחלק את הכסף בין 6 משפחות, הגיע מהיצע הרע. מה היה אבן הבוחן שלו? אבן הבוחן צריכים קנה מידה, צריכים ברמר למדוד. מה היה? היה פשוט, אומר לעצמו. אם המחשבה השנייה הזו הגיע מהיצע טוב, מדוע היא לא התעוררה מיד כשקיבלתי את הכסף והתבננתי מה לעשות עם הכסף? הייתה צריכה להיכנס למחשבה שלי, כסף כזה תחלק ל6 משפחות. לא הלך כך. תחילה חשבתי לתן את זה לאותו אני שהגיע אליי קודם. אחר כך נכנסה אליי מחשבה שנייה, מדוע לתן לאדם אחד? תחלק את זה לכולם. מזה הכייך רב נחם שזה הגיע מהיצור. מדוע הכייך? הסביר הרב כך. ויקלב קודי חבב. מדוע? היצור חשב לעצמו, מה? כשהוא מקבל את כל הכסף הזה, אני אציע לו מיד לחלק את זה. בין 6 משפחות וגם למשפחתו, אני צריך להיות שייטה. הרי ייתכן שרב נחם יסתכל על הסבל של הרבנית שלו, וייתן לו את כל הכסף. זה הכי טוב. הרי זה ייתכן, זה יצור השתק. יצור השתק. רק מחשבה זו הוא רצה, שרב נחם ייקח כל הכסף לעצמו. פתאום הוא ראה שרב נחם לא חושב ככה. רב נחם חושב לתן את כל הכסף ליהודי אחר. אוי גוולד, הוא אומר, נו, בוא אני אצור מחשבה חדשה. לכל הפחות תיתן חלק אחד למשפחה שלך. לפחות, להציל חלק אחד היצור רצה להציל. הוא ידע שכבר לא יכול להיות אנוכי לגמרי. הוא יהיה אנוכי קצת. רב נחם שאל, אם זה הדרך הנכונה, מדוע זה לא הלך מיד, לא הלך מיד. זה הגיע מהיצור, היה לו אבן הבך. אומר הרב, יש תסבוכים בנפש אדם, יש לב פה ולב פה, יש הרגש כזה והרגש כזה. מוכרחת אבן הבוחן בחיים, איך יודעים אם זה מגיע מנפש הלכית או מנפש הבאמת? מחלק הלכי שבאדם, מחלק הבאמי שאדם. מחלק הטרצדנטלי שבאדם, מחלק האנוכי שבאדם. מוכרחת שתהיה אבן הבוחן בחיים, כי בלב זה האדם יכול ליפול עלינו לשאול תחתית ולאפילו לא לידע. אצלם היה אבן, אתה אבן הבוחן. מה הייתה אבן הבוחן? נבנה משכן בלאדם. זה הוכיח להם שהייתה כאן עצלות. רק העצלות כיסתה את עצמה בלבושים נעים, כמו בסיפור של רב נחם את צ'רנוביל. ולפי זה מובן מדוע העצלות מתבטאת בחיסרון של אות יוד. כי ידוע בחסידות בכמה וכמה מקומות שאות יוד רומזת
על תכונת הביטל. שהרי אות יוד היא הנקודה והיא האות הכי קטנה באלף בית, ומסמלת את העניין שהאדם נעשה נקודה שמרוכזת כל כולה בביטל וענווה כלפי הקדוש ברוך הוא, כלפי האמת. ולכן מסביר הרבי, זה לא רק שבגלל העצלות שלהם, לכן התורה מענישה אותם ולקחת מהם עוד אחד, זה להפך. כיוון שהייתה חסידה להם עוד יוד, לכן נתעצלו. כלומר, כיוון שהיה חסר אצלם הביטל, שכל אחד ובפרט נוסי זקוק אליו, לכן היה אפשרות שהצלות תנצח בחייהם. ביור הדברים, החיסרון היה שלפי מדרגתם היה חסרה תכלית הביטול, כלומר, הם הגישו את עצמם נשיאים. הם לא נתנו מספיק קרדיט לעם, הם חשבו לעצמם, כיוון שכל הנדבות מגיעים באמצעות ההתעוררות שלנו, אז אנחנו כבר לא זקוקים לעבודה או לנדבה שלנו כל כך באופן רציני. הרי בעצם כל מה שהיהודים נותנים זה קרדיט שלנו. זה ההתפשטות שלנו. זה לא אנשים עצמאים, אנחנו הנשיאים, אנחנו המנהיגים, אנחנו יוצרים את החשיבה. אומר הרב יחסי יוד. היחסי תכלית הביטל לדעת. אתה לא בעל הבית על אנשים אחרים. אתה לא מושל, אתה לא דיקטטור, אתה לא שלט. יש לך זכות שהקדוש ברוך הוא נתן לך אפשריות לעורר יהודים, להכניס בהם לעת והתלהבות לעבודת הבירה לבנות המשכן. זה זכות, זה פריבילגיה. זה לא בחינת שליטה. תזכור שיבודד רבנוסן. זה מציעים מזה ונויסטים לזה. יש לה יהודי קשר ישיר עם הקדוש ברוך הוא. זה לא שאתה עושה את הקשר בינו והקדוש ברוך הוא. יש לך את הזכות לגלות את זה. לעזור לו לגלות את הפוטנציאל שלו. אבל אתה אל תחשוב שהוא באמת לא קיים והוא רק התפשטות שלך. והוא רק רובט שמבצע את המוטיבציה שלך. זה לא נכון, זה היפך הביטל. וזה גרם שהעצלות תנצח. הם יוכלו להצדיק את העצלות שלהם. בגילוי בלבוש יפה, ולא ראו שיש פה עצלות שהם לא הולכים לנדב בעצמם. ולכן בחנוכת המזבח רצו לתקן על זה, ולחפר את זה, והתנדבו בתחילה. והרבא אמר וסיים בשיחה אז, שיש מזה הוראה גדולה לכל יהודי. הרי אצל כל יהודי יש עניין הנשיאות. יש נשיאות על הגוף. יש נשיאות על הסביבה. יש נשיאות על הבית. על כיתה בבית ספר. על קהילה, על מושפעים, על בנים ובנות. על ילדים ועל ילדות. אומר הרבי ככה. לפעמים יש אלה שהם משפיעים. הם מנהיגים, שומעים להם, מקשיבים להם, והם חושבים שבגלל שהם מעוררים כל כך הרבה אנשים, וכל כך הרבה אנשים תלויים במוטיבציה שלהם, אז הם כבר לא צריכים לעבוד בעצמם. הם כבר לא צריכים ללך לבית שלהם ולחפש את הגשמיות שלהם ולנדב את זה לקדוש ברוך הוא. הם מצדיקים את עצמם, מה? כל מה שכל הקהילה הזו עושה זה בלעדי. אני עושה את זה על ידיהם, הם הידיים שלי, הם הרגליים שלי. אומר הרבי צריכים לדעת שזה עצמוס. אתה לא רוצה לעבוד קשה, לכן אתה יוצא ידי חברתו, ידי זה שאתה אומר, אני מנהיג, אני משפיע, אני בעל חושים, אני בעל כישרונות. הם יעשו את זה, הם עושים את זה בגלל כושר הדיבור שלי, בכלל כושר הכתיבה שלי, בכלל ההתעוררות הכסף שלי, בכלל המעמד שלי, בכלל החריזמה שלי, הם עושים את זה בגלדי. אומר הרבי צריכים לדעת, נרפים אתם, נרפים זה בחינה של עצלות. ומבשורך אל תסעלם זה כלל גדול,
שאפילו יהודי שעסוק ומונח באמת בהפצת היהדות ובהפצת המעיינות, שזהו תפקיד של כל יהודי להפיץ את דבר השם בכל מקום שידו מגעת, צריך לדעת שאסור לו להתעלם מנדבת המשכן שלו. באותיות פשוטות כפי שהתבטא בשיחה, הוא צריך להתעסק בעבודת התפילה בעריכות, הוא צריך ללמוד תורה בכל יום ויום, הוא צריך להדר בקיום המצוות, הוא צריך לתקן את המידות שלו, הוא צריך לנדב את הגוף ואת הנפש הבעמית ואת הגשמיות ואת החמניות שלו למשכן של הקדוש ברוך הוא. ומבשרך אל תתעלם. ואם חסר יוד, אם חסר הפיתו, אם יש לו הרגש שהוא בכוח עצמו, הוא המשפיע, הוא הנשיא, והשייכות שלהם לקדוש ברוך הוא זה רק בגללו, אז מזה נגרמות הוצאות בלתי רצויות. מתערבת פה העצלות שלו, כי אם הוא לא היה עצלות, היו שני הדברים מתקיימים. הם היו מתעוררים לתן למשכן, והנשיאים גם היו מוצאים את הזמן ללך לבית שלהם ולמסור את הנדבה שלהם עצמם לקדוש ברוך הוא. אבל כשיש עצלות, אחד מהדברים נשכח עם הצדקה גדולה שהוא מנהיג. ומזה ההוראה לפעמים יש תאווה גדולה. אם יש יהודי שבאמת הוא הציל את החיים הרוחנים של יהודי אחר, הוא קירב אותו ליהדות, הוא עשה אותו בעל תשובה, הוא חיתן אותו, הזמין אותו לביתו, הוא עשה ממנו מנש, הוא עשה ממנו יהודי. הרי יש אינסטינקט נורמלי לחשוב שהאיש הזה זה התפשטות ממני, זה לא איש עצמאי, אני הרי עשיתי אותו משהו. צריכים לדעת שנשיא אסור לו שיהיה רגש זה. זה זכות, זה פריבילגיה, זה זכות ומצווה גדולה שאני יכול לעזור ליהודי אחר. אבל יש לו שייכות בלעדית בינו לבין הקדוש ברוך הוא, ואני לא ממוצע, אפילו אם אני הוא זה ששידך בין השניים, אני שצן. אבל לא ראינו ששטחן יגיד לחתן וקלה, תשמעו חביבי רבותיי, בלעדיי הרי אתם לא היינו, לא היו מכירים אחד את השני, ולא רק זה לאחרי כמה פגישות, הרי אתם לא אהבתם מה שקורה פה, ואני הוא זה שבטלפון, שיקרתי והגזמתי, כתוב ששטחן זה ראשי טייבס, שקר דויבר כסף נויטל, ודביי נסנפש. אני הרי יודע שהגזמתי, יצרתי ספינות וקשרים ומחרתי קשנים, ואני זה שהתחברתי ביניך. אז מה הפירוש אתם לא מניחים לי לגור בבית שלכם? הרי בלעדיי אין לכם קשר. החתן והקלה יאמרו לה, השטחן, כבוד השטחן, כבודו במקומו מונח, באמת בלעדך אנחנו לא היינו מכירים אחד את השני, והיום לא היינו נשואים אחד לשני, אבל זה לא קשר שעובר על ידי השטחן. השטחן עזר להם לגלות הקשר הפנימי ששייך ביניהם, אבל זה לא קשר שעובר על ידו. הנשיא אולי הוא שטחן, שהביא את היהודי קרוב אל הקדוש ברוך הוא, אבל זו שייכות ישירה, בלי ממוצע, ולכן כשאני לוקח קרדיט על כל החיים שלו, זו טעות, וזה חיסרון של אות יוד, וזה מתבטא בעצלות. הנשיא צריך לדעת, עבודתו זו היא עבודתו, וזה הקרדיט שלו. אולי היה לי הזכות לעזור לו, לעורר אותו וכולי. ולכן זה לא גרע מהעובדה שאני צריך לעבוד בעצמי, ולנדב, את הכסף, הזהב והנחושת שלי, הגשמית והחומרית, אל הקדוש ברוך הוא לבנות משכן ומקדש, לעשות לו יתברך דירה בתחתונים. לילה טוב.